שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב השוטף הרובוטי, רובורוק יוריבו. מדובר בשואב שוטף עם עיצוב חדש של המותג רובורוק, עם המון תכונות וטכנולוגיה מתקדמת כמו שיש בשואבים היוקרתיים של רובורוק, רק במחיר הרבה יותר נגיש. השואב הרובוטי הזה הגיע אליי לסקירה ובשבועיים האחרונים העברתי אותו מספר בדיקות כדי להבין במה הוא שונה מהדגמים האחרים של רובורוק ולמה כל כך הרבה אנשים בעולם מתלהבים ממנו. אז בואו נתחיל. הרובורוק יוריבו מגיע בשתי צבעים לבחירה, שחור או לבן. הוא השואב השוטף הרובוטי הראשון מבית רובורוק הכולל זוג רפידות המקרצפות את הרצפה ולא מתלית רוטטת כמו בשאר הדגמים של רובורוק, כמו שהיו לפניו בסדרת S8 ו-S7. בשביל לנווט בבית בצורה נוחה ומדויקת, הקיוריבו מצויד במערכת לייזר לניווט מדויק מסוג ליידר הממוקמת בחלקו העליון. יש לו גם רולר סיליקון בתחתית שאמור לעזור למנוע הסתפחות שיער או פרווה, עוצמת שאיבה חזקה במיוחד של 5500 פסקל, וגם מברשת צד אחת לאיסוף הפסולת מהרצפה. בבדיקות שערכתי לבדיקת איכות השאיבה ואחידות הניקיון, השואב תפקד נהדר ושאב פנימה כל סוג של פסולת שניסיתי איתו בבית. כרגע אתם רואים משטח שפיזרתי עליו קליפות גרעינים וקצת אבק. השואב אסף את כל הפסולת בלי להעיף את הפסולת לצדדים ובלי לפספס אף נקודה. כשצוללים פנימה לנתונים המדויקים של הקיוריבו, מבינים למה הוא כל כך מוצלח, מבוקש וזול יחסית לדגמים האחרים של רובורוק, ונתחיל מעמדת השירות שלו. לקיוריבו יש עמדת שירות הכוללת 5 תכונות עיקריות. ריקון פסולת אוטומטי, מה שאומר שבכל חזרה של השואב לעמדה הוא מרוקן את מיכל הפסולת הפנימי שבגוף השואב אל שקית הממוקמת בתוך העמדה. השקית בנפח 2.7 ליטרים ובבית סטנדרטי יכולה לשמש אתכם כ-70 ימים ללא ריקון או החלפה. מיכלי מים בנפח עצום של 5 ליטרים כל אחד, וזאת בהשוואה למשל ה-S8 שכולל רק 3.5 ליטרים של מים בעמדה. עם מיכלי המים, הקיוריבו שוטף את הרפידות אחרי כל אזור שהוא ניקה בבית, ויוצא לשטוף את האזור הבא אחריו, כך שהרפידות תמיד נקיות וכל אזור בבית עובר שטיפה עם רפידות נקיות. בנוסף, מוזרמים מים נקיים אל מיכל המים בנפח 350 מיליליטר הממוקם בגוף השואב, והוא עוזר לשמור על רטיבות הרפידות בזמן השטיפה ומאפשר לכם גם לשלוט על מידת הרטיבות שלהם. מיכל המים הנוסף שבעמדה הוא מיכל המים המלוכלכים, והוא מתמלא אחרי כל שטיפה של הרפידות בעמדה. אחרי שהוא מתמלא, פשוט מרוקנים אל הכיור או אסלה. ייבוש המטליות, מה שאומר שאחרי כל סיום של פעולת השטיפה בבית, הרפידות עוברות ייבוש עם אוויר חם בעמדה. זה עוזר למנוע הפצה של ריח רע, או הצטברות חיידקים על הרפידות בגלל הרטיבות. מגש תחתון נשלף, מה שעוזר מאוד לנקות אותו ביסודיות ובלי צורך להתכופף כדי לנקות. פשוט שולפים החוצה, שוטפים בכיור ומחזירים אותו נקי למקום. ולסיום כמובן, העמדה הזו משמשת אותנו גם כעמדת טעינה ומנוחה לשואב הרובוט. אז בואו נעבור לשואב הרובוטי עצמו ונראה מה כל כך מיוחד בו. וכאן אני רוצה להזכיר לכם שלמרות שהקיוריבו זה שואב שוטף, אתם יכולים כמובן לבחור אם בא לכם רק לשאוב, רק לשטוף או גם וגם באותה פעולה. לא חייבים לבצע שטיפה של כל הבית בכל פעם שמפעילים את השואב הרובוטי. לקיוריבו יש עוצמת שאיבה מדהימה של 5500 פסקל ושטח ניקיון, שימו לב, של עד 400 מטר מרובע. רוצים להשוות את זה ל-S8 למשל? שם יש לנו עוצמת שאיבה של 6,000 פסקל, אבל רק 300 מטר מרובע לניקיון. רפידות השטיפה של הקיוריבו מסוגלות להתרומם לגובה של 7 מילימטרים, וזאת כדי לא להרטיב אזורים שונים בבית שאתם לא רוצים להרטיב, כמו שטיחים למשל. הקיוריבו מזהה באופן אוטומטי שטיחים, יודע להרים את המטליות כלפי מעלה, וגם להגביר את עוצמת השאיבה כדי לשאוב את השטיח טוב יותר. אגב, גובה הרמה של ה-S8 וה-S7 הוא 5 מילימטרים בלבד, לעומת 7 מילימטרים של הקיוריבו. כיף לדעת שאפשר לשאוב ולשטוף את הבית או כל מיני אזורים שונים בו בפעם אחת בלי לנתק רפידות ובלי לפחד שהשואב ירטיב את השטיח. בקטע שאתם רואים עכשיו, שפכתי קפה על הרצפה והשארתי אותו להתייבש מספר שעות עד שהתייבש לחלוטין.
את תוצאות השטיפה של הרובו Q Revo תוכלו לראות בעצמכם. זה הזמן כמובן, אם בא לכם, ואם נהניתם עד עכשיו מהסרטון, שימו לייק, תירשמו לערוץ, ותנו איזה תגובה למטה, זה מאוד עוזר לי בקידומים של הסרטונים. כל התפעול של הרובו Q Revo מתבצע מהאפליקציה ששמחתי לראות שהיא כוללת גם עברית מלאה וגם חיווי קולים מלא בעברית מהשואב. דרך האפליקציה תוכלו להגדיר כל מיני מחסומים וירטואליים כדי למנוע ממנו להגיע למקומות שאתם לא רוצים שהוא יגיע אליהם. יש בחירת חדרים, מיפוי אזורים, מיפוי נפרד לכל קומה בבית, מיפוי מהיר, מיפוי תלת מימד. אפשר גם להגדיר לו חדרים שונים בימים שונים. יש אופציה לבחור באיזה תדירות השואב יחזור לעמדת השירות כדי לשטוף את הרפידות במהלך ניקוי, באיזה תדירות הוא ירוקן את מיכל הפסולת, ואפילו כמה זמן אתם מעדיפים שייקח זמן היבוש של הרפידות. אחת התכונות הכי ייחודיות שראיתי באפליקציה הזו היא אפשרות לבחור את כיוון המרצפות שעל הרצפה, וכך השואב בעצם ישטוף אותן בכיוון הנכון, וזה אמור להשאיר פחות סימנים. שיטת הניווט של הרובו Q Revo בבית היא באמצעות הלייזר, וכאן בא לידי ביטוי ההבדל העיקרי בינו לבין הדגמים הקודמים של רובו. הוא מיפה את הבית במהירות, יצר מפת תלת מימד, וכאן בעצם זה מסתיים. אין לרובו Q Revo את זוג הלייזרים הצדדיים שכן נמצאים ב-S8 וב-S7, והם אלו שעוזרים להם בעצם לזהות מכשולים נמוכים כמו גרביים, צעצועים וכדומה. ראיתי סרטונים אחרים ביוטיוב שבהם זיהוי המכשולים היה ממש לא מוצלח, ודי הופתעתי בהתחלה לגלות שה-Q Revo הצליח לזהות מכשולים נמוכים. בשלב מאוחר יותר הבנתי שאי אפשר לסמוך על הזיהוי הזה יותר מדי, כי הוא לא היה עקבי, ובהרבה פעמים ה-Q Revo פשוט לא זיהה את המכשולים הנמוכים. כשאני אומר מכשולים נמוכים, הכוונה היא לגרביים, לגו, כבלי טעינה, וכל דבר אחר הנמוך מ-10 סנטימטרים של גובה. נעליים או כדורים הוא כן יזהה, ודברים גדולים יותר כמו כיסאות, שולחנות, עציצים, קירות, גם את זה הוא יזהה ללא שום בעיה. אז ביצוע האמנות ממכשולים לא היו כל כך טובים, וככל הנראה כדי לחסוך בעלויות, רובורוק החליטו שב-Q Revo הם השתמשו רק במערכות האור המובנות שיש לו, ובגלל שהוא אינו כולל את הלייזרים הצדדיים הנוספים שיש לרובוטים S7 Max V ו-S8, הוא פחות מזהה טוב מכשולים נמוכים, ולא יודע להתמודד איתם. אם תכננתם לרכוש את ה-Q Revo, קחו את זה בחשבון, והרימו מכשולים מהרצפה לפני כל הפעלה שלו. חיסרון נוסף שלדעתי הוא לא כל כך חיסרון, כי אני רגיל גם לשואבים רובוטים אחרים ולא רק לאלה של רובורוק, אבל נתמקד כרגע ברובורוק, הוא גודל העמדה והמראה שלה לעומת הרובורוק S8. שם העמדה נמוכה יותר, אבל תזכרו שזה בא כדי להכיל את מיכלי המים הגדולים במיוחד בנפח 5 ליטרים כל אחד, וזה מה שיתקבל בסופו של דבר בעיצוב העמדה.
באופן כללי, אם אני צריך לסכם את כל הנושא סביב הרובו-אוק יוריבו, אני אומר שהוא שואב רובוטים מעולה, בעיקר למי שיש תקציב בינוני, אבל לא רק. בבתים מסודרים או אפילו כאלה עם טיפה בלגן, הוא יסתדר לו שום בעיה. גם בבתים גדולים במיוחד וכאלה עם שטיחים אין שום בעיה, בגלל יכולת ההרמה של הרפידות לגובה ושטח הניקיון של 400 מטר מרובע, להזכירכם. החיווי הקולי בעברית שלו ממש עוזר להבין לגבי כל פעולה שהוא מבצע, וגם השפה באפליקציה מאוד עוזרת לתפעול. מה שאתם כן צריכים לקחת בחשבון הוא שזיהוי החפצים הנמוכים שלו לא מושלם, ועלולים להיות פספוסים מדי פעם. אז כמו שאני תמיד ממליץ לכם, אם יש אפשרות, סדרו את הבית לפני ההפעלה של השואב. השליטה מהאפליקציה הייתה נוחה, החיבור שלה לשואב היה ממש מהיר ונוח, והרובו-אוק יוריבו כמעט לא פספס שום פסולת בבית במהלך הניקוי, והשטיפה שלו גם הייתה ממש אחידה וממש איכותית לדעתי. גם ביציאה והחזרה לעמדה לא נתקלתי בבעיות או החלקות למיניהן, ובשורה התחתונה אני חושב שהוא שואב רובוטי נהדר ששווה ללא שום ספק את תג המחיר שלו. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על הרובו-אוק יוריבו, שנשלח אליי על ידי היבואן הרשמי של רובו-אוק בישראל, מודן אלקטרוניקה. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה לכם שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים כמו תמיד לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.